יואו, קריפר דני, מה אתה עושה פה? איתמר, לא רוצה חרב? שלום, אנחנו בעוד פרק של The Drugs! הוא בגלל לנו בקריפר דוני שלנו, אורי, אתה מתכוון לעבור על זה בשתיקה? בכלל לא אפילו. קריפר דוני, מה? וואו, לא, קריפר דוני! על זה אתה הולך לשלם. קריפר דוני, הוא קריפר, הוא קריפר... וואו! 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 קריפר, הוא קריפר... יאו! יאו!